לעזור לך. הכל יהיה בסדר, או שלא. עכשיו למשחק המרכזי של התחתית, ששוחק גם השבוע ביום שישי. צריך לבדוק פעם למה קבוצות תחתית מארחות ביום שישי, או ההפך, למה קבוצות שמארחות ביום שישי נמצאות בתחתית. בכל מקרה, לפני שבועיים ראינו את הפועל ירושלים ביום שישי שכזה, גורמת לסנטו מהרצליה לפרוץ בבכי מר. אתמול בנתניה הגיע תורה של הפועל ירושלים לקבל את שבת המלכה בדמעה. המשטרה איתם, שותפים, המשטרה איתם. לא נותנים לנו לעבור, לא מקבלים אותנו. כל הדרך עוצרים אותנו, נהגים, כלום. נכניס כדור לשטרית, עכשיו תנסה מהאוויר, שטרית מקבל את הכדור, מנסה את הסיבוב, נופל, וכבר יש לנו כדור עונשין. זה קורה 46 שניות מפתיחת המשחק. העבירה של דודו דהן. ואופל שטרית לא יכול לבקש בחורה טובה מזו בנתניה. וילנר. הפעם מפנה את הבמה לגלם שכבש כבר במצב הזה, מהמצב הזה, מול מכבי תל אביב. והפעם גלם מחטיא, עדיין ההתקפה הזו לא הסתיימה, עכשיו פוטניק מרחיק. אז אנה כיבושים של גלם, נשאר עונה על שער אחד, וזה בגלל אלכסנדר סאריץ'. עכשיו קירילובס, נתניה לא מרוכזת בהתקפה, זהו רפו. רואה משמאל את שווייק שיכול להתקדם. דנינו נכנס להרחבה, הכדור הזה מגיע אל הצד השני, זה מסוכן, עוד ניסיון, שיינזיגר, עוצר מצוין. כדור מצוין שמעביר רונן שווייג אל הצד הימני, וגם ירושלים מקבלת כאן הזדמנות לעלות ל-1-0, מוטי מנחם, הכדור בורח לו מהרגל. ישראל צוויתי, מעביר שמאלה לתנאסה, וילנר לידו. עכשיו תנסה מול גולה, עובר אותו די בקלות, מעביר את הכדור לתוך הרחבה, הנה הנגיחה של סקוטר! מאיר לוי, מורה להמשיך לשחק. איזה כדור מצוין שמעביר תנסה. דרקו סודר שם את הראש כמו שצריך. להחלטה נכונה של לוי. אני, האמת שלא ראיתי כלום, שהכוון ראה, ושאלתי אותו שהכדור היה, הגיע עד לקו השער. יש נתניאתי שרוע במרכז המגרש, לוי בינתיים מורה להמשיך לשחק. קירילובס, שווייג, עכשיו ירושלים תרחיק את הכדור שהיא תנסה למצות את ההתקפה הזו, אין שם נבדל, עדיין השחקן הנתניאתי פצוע, ועכשיו יש שריקה, יש כדור עונשין, גם בצד השני. שתי הכשלות שמחייבות בעיטה ישירה, מכיוון שזה היה בתוך רחבת ה-16, מחייב בעיטת עונשין מ-11 מטר. לא היה לך שום סתקות בקשר לשריקות? בכלל. דנינו מול שיינזינגר, הפועל ירושלים מול מכבי נתניה, דנינו בועט, והכדור בפנים. שלומי דנינו מעלה את הפועל ירושלים ל-1-0, בדקה ה-26. שיינזינגר מאוכזב, הוא כבר נגע בכדור, אבל דנינו עם כדור חזק מצליח להגיע אל הרשת. בפעם השנייה העונה. גולה, רק רפו בהתקפת ירושלים שמתרכזת בהגנה עכשיו. וילנר מגיע אל הכדור, יכול להשאיר לאחור לתנאסה, מגיע לשטרית. לוי לא נותן כדור עונשין. ונתניה רוצים פנדל בעקבות נגיעת יד, ספק נגיעת יד של אחד משחקני ירושלים. הנה הכדור החזק ששולח עופר שטרית. הכדור פגע ביד, אבל שוב זוהי החלטה נכונה של מאיר לוי. דנין עולה למעלה, גם רפו, הכדור הזה מגיע לעמר סלמן. יחפש עכשיו את רפו, דנינו מקרוב, כדור גבוה, וזה יוצא לחוץ.
עוד הזדמנות מסוכנת ליד השער של שיינזינגר. הכדור הנהדר הזה של סלמן אמר וההחטאה של שלומי דנינו. בוא אליי שנייה, בוא אליי, בוא תרוץ! בוא, אתה ודנינו, תעוררו מהר ותעיר אותו לפניכם, תתחיל להפס אותו, תביא אותו פנימה, הוא לא במשחק לפני שהוא יעוף החוצה. גלם, יכול להתקדם, מוטי מנחם מולו, מפספס את הגלישה הזו, עדיין גלם, גלם מקבל את העבירה, העבירה של טירילובס, וזהו מצב מעניין למכבי נתניה, שרק יכולה להצטער שאיציק זוהר לא נכנס קודם לכן למשחק. הנה תנסה ליד הכדור גם סודר, מעניין איזה תרגיל מכינה מכבי נתניה. וילנר מנסה להפריע לחומה של הפועל ירושלים, שטרית ברחבה, תנסה בועט, מעל המשקוף. עוד הצלה של אלכסנדר סאריץ', כדור קרן למכבי נתניה. תנסה בלי מקדמה גדולה מדי, עוקף את החומה, וסאריץ' במיקום טוב מציל קרן. והנה, מסתיימת לה המחצית הראשונה, 1-0 להפועל ירושלים. ובפתיחת המחצית השנייה בנתניה, איציק זוהר נכנס במקום ישראל זוויתי. תנסה, נתניה באזור המסוכן של הפועל ירושלים, עם איציק זוהר שנופל על הדשא, אין עבירה של גולה, אין גם שריקה של לוי בעקבות ה... מפגש הזה של אוזן עם אחד משחקני ירושלים. מוטי מנחם ממשיך לדור, עדיין מנחם, מעביר ימינה, רפו, דנינו מתחנן לקבל את מסירת הרוחב של רפו מול שער חשוף. רפו מרים את הראש, מנסה כבר להעביר את הכדור למנחם, אבל סגירה טובה של סבן. ובצד השני זהו גלם שמטיס את הכדור מעל השער של סאריץ'. משה גלם ממשיך לחפש את מסגרת השער של הפועל ירושלים. אולי השם שלו הוא זה שנכנס לפנקס של ריצ'רד נילסן. כדור טוב של זוהר לתנאסה, מתקדם מהמרכז, יכול לבעוט. היה כבר לבעוט, נסה לעבור את פוטניק, מכניס פנימה את הכדור לשטרית. עכשיו וילנר עם השפיץ, הרחקה של שחקן הגנה אורח, הזדמנות לוילנר בתוך הרחבה של אלכסנדר סאריץ'. וילנר כאן מסתדר עם האין שמירה של אמר סלמן. סודר, שטרית משאיר את הכדור לתנאסה, איזו בעיטה, איזה שער! את השער הזה סאריץ' לא ישכח עוד הרבה מאוד זמן. יורל תנאסה בשבוע שעבר בישל לירון וילנר את שער השוויון מול מכבי חיפה. עכשיו הוא לוקח את כל האחריות ומשגר פצצה אל השער של הפועל ירושלים. ורניש הולך עם גלם, וילנר מתמקם ברחבה, פוטניק ינסה לסגור אותו, הכדור מגיע לוילנר! וילנר, לעבוד, לירון! יש עוד 12 דקות, אתה תיתן את הגול, הלאה! צבע זוהר נמצאים ברחבה של הפועל ירושלים. זוהר אמור להיות ראשון אל הכדור, מוריד. וכניסה חריפה של שי אהרון. הוא מסדר לנתניה כדור חופשי במצב קורץ לאיציק זוהר. זוהר בועט, נימה! 2-1, מכבי נתניה עולה ליתרון ראשון בדיוק בזמן. 9 דקות לפני הסיום. איציק זוהר שכבש מול הפועל ירושלים העונה בבעיטה חופשית, אז זה היה במדי מכבי הרצליה, עושה זאת גם הפעם. כדור שאיציק זוהר אוהב, הוא מצליח למצוא את הפינה הפנויה בשער של סאריץ'. עכשיו כבר לירושלים באמת אין מה להפסיד, וסוף סוף רואים את הקבוצה הזו שולחת הרבה אדומים אל הרחבה של רן שיינזינגר. 5 כאלו מחכים אל ההגבהה הזו, מחכים להגבהה הזו. סודר מנסה לנגוח, עכשיו בסיבוב, זהו מנחם שלא מצליח, פוטניק עם ההמשך, ורפו שמפספס את הכדור. זה עדיין לא הסתיים, הנה מנחם, שיינזינגר בטוח בשער, נוודא שהכדור עולה מעל המשקוף. סבן ליד הארון, סבן עולה גבוה מכולם, רפו נוגח, עכשיו מכניס את אזו לרחבה מזווית קשה, אזו מעביר לימין, אזו, שיינזינגר כמעט מפספס את הכדור. איזה מזל ההגנה של נתניה. רק זה היה חסר לה לספוג את השוויון בשניות האחרונות של המשחק. עכשיו המשרוקית של מאיר לוי בפה, וזהו, סיום המשחק. מכבי נתניה מנצחת את הפועל ירושלים, 2-1, ניצחון חשוב מאוד במאבקי התחתית. אתה לא יודע מה זה עושה לי, אין לך מושג.
שיחקתי בלי אף אימון השבוע, אני חולה עם המון אנטיביוטיקה, אבל אני חושב שהאנטיביוטיקה הכי טובה זה הקהל הזה שמאחוריי. בשלוש נקודות שהבאנו, לא הבאתי, הבאנו, ואני בהחלט בהחלט שמח ובריא. כמו שהזהרתי, ותמיד אני מזהיר, יש מצבים שיש בועטי עונשין שצריך להיזהר מזה, ואנשים שמשחקים בועטים מרחוק כמו תנסה, צריך לבלום את זה, זה לא קרה, אבל החבר'ה עשו פה את הכל, השקיעו את הכל, אני חושב שלא נפלנו על התוצאה 2-1 לזכות נתניה, זה לא תוצאה שמשקפת את מה שהיה במשחק. מחצית שנייה, העובדה ששחקנו דרך האגפים עזרה לנו מאוד, הגענו לאין ספור מצבים. ניצחנו, ובסיכומו של דבר, אני חושב שהניצחון מגיע לנו בצדק. זה שהקהל יושב פה על השערים, זה לא אומר שהוא תקף את שחקני הפועל ירושלים, או שהוא מחץ את השחקנים שלנו. מדברים על אירופה, שנות 2000, מילניום. פה זה רחוק מאוד מזה, רחוק מאוד מזה. זו התבכיינות של ראשי הפועל ירושלים. מהרגע הראשון שהם נכנסו הנה, הם רק התלוננו. זה סתם ניסיון להסיט ולהקנית ולחמם את האווירה. למה אנחנו צריכים בכלל לדבר על זה? למה אנחנו צריכים לדבר על הסמטוחה הזאת שבה נגמר משחק בליגת העל?